ולוגמס יום 16! כן. מה אמרת, 17? 13. התקדמנו. חכה! ולוגמס התחיל. 2022. אז אתה יודע. בטח שאני יודע, אני עכשיו בדרך למיכל מצוב, יאללה ביי! בבוקר, חיכיתי ליום הזה, אני מתה על ימי שישי. תגידו לי אם גם אתם מרגישים את זה, שתמיד שיום שישי מגיע, יש הרגשה אחרת באוויר, כאילו הרגשה רגועה, נעימה. כאילו אני מרגישה שזה יום שישי, לא מרגישה שזה יום חול. בימי שישי גם תמיד יש קידוש, עם המשפחה, אם אתם עושים. זה נגיד בין הדברים שאני הכי מתגעגעת אליהם, זה הקידוש עם המשפחה, כי כל ערב ביום שישי היינו עושים, כאילו עד היום הם עושים, פשוט בלעד. די. האמת ששבוע שעבר, כמו שראיתם, עשיתי איתם קידוש. יום שישי, את יודעת! וואי, יש בעיר מסיבה. אם אתם לא מכירים, אז תעשו שיעורי בית. וואלה, תכירו, שיר מעולה. ישן. אז אני אומרת, בוא נתחיל עם פינת הוולוגמס. אז התשובה של הוולוג הקודם של וולוגמס הייתה דגל. תגידו לי אם הצלחתם. אז כל הכבוד ליובל רובין. החידה של הוולוג הזה תהיה, זה הולך להיות ממש קשה, אז בהצלחה. אתה לעולם לא תוכל לאכול אותי, אבל אתה יכול להגיש אותי. מה אני? אני שמה את הדובי. שיהיה ברקע. Two thousand years later. נעשה טעימת ממתקים וחטיפים. יש כאן כל מיני ממתקים וחטיפים שלא יצא לי לטעום, ובטח גם לך לא, תבדוק. רק על זה אני טיפה חושש שכן טעמתי. זהו, אני לא בטוחה אם טעמתי את זה או לא. אז כל הדברים שכאן הגיעו מאמריקה, אבל הם כן כבר נמכרים בישראל. היום הכל נמכר בישראל. נכון, תכלס כן. כן, גם דברים מאסיה. ואני וליקיטה אוהבים לטעום דברים חדשים, אז אמרתי בוא נצלם את זה בוולוג. תחפשו מיכל מצוב טעימת ממתקים וחטיפים ביוטיוב, אתם תמצאו כל כך הרבה סרטונים שלי עושה את זה, כבר לא זוכרת מה טעמתי. מה שבטוח מה שכאן לא, זה אני לא סגורה על זה, אני אומרת בוא נטעם את זה עכשיו. יאל, זה פרינגלס בטעם דבש ו... חרדל? חרדל, כן. נשמע שילוב שלא הייתי רוצה... שיהיה חמוץ, חמוץ מתוק כזה, כן. לדעתי. אני הכי אוהב את הפרינגלס האדומים, הרגילים. גם אני, הקלאסי. כן. זה לא רע, זה גם לא טוב. מאחד עד חמש, 2.5. את מרגישה את הטעם של חרדל? כי אני מרגיש את הריח של חרדל, אבל את הטעם לא כל כך. מתקתק כזה בגלל הדבש, אבל מלוח. אז 3 מתוך 5. בבקשה, קח לעבודה. אתה יודע. נעשה טאמנייל. חושבת קדימה. 3 מתוך 5. נראה לי טוב. אה! Thank you next! יפה מאוד. תודה רבה. נראה לי טעמתי משהו דומה לזה. בפנים היה מילוי אחר. זה של הריבו. זה מרשמלו במילוי שוקולד. נראה לי טעמתי במילוי ריבה, נערף. נראה לי יהיה טוב בתוך השוקו. אימאלה! שוקו חם כזה וזה ינמס בפנים. וואו. וואו, מלא שוקולד, לא התקמצנו. אבל נראה לי כדאי לשים את זה באמת בשוקו, כדי שהשוקולד גם יהיה נמס, כי עכשיו הוא כזה גושים. נכון, עכשיו השוקולד כזה קשה, הוא לא נוזל. אבל טעים. נחמד, זה אני אתן לו 5 מתוך 5, כי יש לו פוטנציאל בשוקו. אני אתן לזה 4 מתוך 5. פשוט זה עדיין לא 5 מבחינתי.
אני קשה. אני כזה, כמו אייל שני. איך שהעגבנייה מלטפת את המלפפון, והם ביחד עושים... הדבר הבא שממש רציתי לנסות, טפו צ'יפס, כאילו לייס. מה שמצחיק בזה, שזה חטיף תפוח אדמה בטעם אוף מטוגן. אמור להיות בטעם של KFC, שזה בשרי, אבל זה לא חטיף בשרי, זה דווקא חטיף חלבי. אולי שמו כל מיני תבלינים. כן, יש ריח של טפו צ'יפס ברביקיו כזה. יש איזה טעם חזק, תבלנו את זה ממש. וואו, ממש טעים. זה טוב, אבל לא יודע מה KFC בזה, בתכלס. זה לא מזכיר לי KFC, גם. בוא נעשה להם ASMR. אני אתן לזה 5 מתוך 5. וואלה, אני דווקא אתן לזה 4. זה נחמד, אבל אין בזה שום דבר מיוחד. אני דווקא לא הרגשתי שזה ממש מטובלן ו... עשיר בטעם יותר מצ'יפס רגיל. אוקיי, שלי, תודה. סתם. ממש בא לי לטעום את אלה. זה של פרוט לופס, שזה סיריאל סטרוז. אני מכירה את הקורנפלקס שלהם, של פרוט לופס, אני מאוד אוהבת אותו. זה מקלות דגני בוקר כאילו. חטיפי ופל פריחים בטעם פירות. ארוז לנו. וואו. צבעוני. מהצד השני תראי להם. כן. כאן, וואו, מהמם. אני אקח אדום. זה בטעמים? יש להם כאילו... לדעתי כל אחד בטעם אחר. תראו איזה גודל. ממש. בפנים יש נראה לי שוקולד וניל. אולי תצליחו לראות אותי דרך החור. אבל... לא, אני מתארת לעצמי, אבל שכן יש שוקולד. יש שוקולד. לבן. זה ופל. בטעם פרוט לופס. נכון. טעים. תראה טעם. שריתון? כן, טעם שונה, אבל ממש קצת. הבסיס הוא אותו בסיס, אבל יש טיפה גיוון. נכון, זה נראה לי טעם טוט, שלך נראה לי טעם לימון. וואלה, טעים. הייתי מדרגת את זה 4 מתוך 5. אני גם אתן 4. אולי אפשר לאכול את זה עם חלב. כן, חשבתי על זה. כמו קש, לשתות. רעיון, נחמד. מה שכן, יהיה אחר כך משי כזה. כל החלב יהיה מלא בוואפל. נכון. שוקולד חלב. זה של נסטלה, וזה שוקולד בטעם ליון. שזה הקורנפלקס הזה עם האריה. קחו ביס ראשון, ואתה תיקח ביס שני. ככה המילוי מבפנים. זה כאילו סוג של קרם כזה, עם פצפוצי... ליון. זה ממש בעדינות, זה לא מוגזם. חשבתי שזה יהיה כמו ביסקוויט כזה בפנים. מילוי בטעם קרמל. עם פתיתי דגנים כלואים של ליון. מגניב, זה בדיוק מה שזה. כמו שהם אומרים, לא חרטטו לנו. וואלה, אני אדרג את זה 4. אני אתן לזה 5. יש לנו כאן הריבו בולה סטיקס. זה סוכריות גומי בצורת מקלות בטעם פטל אדום ושחור. אז ככה הגומי היפה שלנו נראה, מילוי מבפנים ורוד. מגניב שזה כחול, בדרך כלל זה שחור. טעים, מפתיע, חשבתי שזה לא יהיה טעים. זה פטל, פטל זה טעים. טיפה כמו מסטיק, את האמת? לא, כמו סוכריות כאלה, כמו גומי, אבל הם לא גומי בפועל. אני אגיד לכם מה, פשוט אני לא מאלה שינשנשו את זה, נראה לי אתה כן. אוקיי. אני אתן לזה 2.5. אני אתן לזה 3. יש לנו כאן פופקורן, זה חטיף תירס מטובל בגבינת שדר. אוקיי, נשמע מעניין. אני חייבת להגיד שזה קצת מבאס לראות שהעסקית לא כזאת מלאה. יש כאן ממש קצת. ככה זה נראה לחיים. מאוד קרנצ'י. בקושי יש לזה טעם. הטעם של זה נורא נורא עדין. טיפה מזכיר פלחיות. נכון, מרגישה טיפה טעם מלוח כזה. זה טעים, אבל אני אדרג את זה 3.5. 3 אני אתן לזה. Warheads. זה סוכריות גומי מתוקות וחמוצות בטעמי פירות בצורת קוביות. זה בא באריזה, אז מאחורה רשום את כל הטעמים שיש. אני אקח, נראה לי, תפוז. אני רוצה שזה דובדרן שחור. לחיים. חיים. נדבק לשיניים. זה באמת בטעם תפוז. זה חמוץ, טיפה יותר מהרגיל חמוץ. זה גם טיפה מתוק. יש בזה גם מסביב המון סוכר. כאילו זה עוזר לחמיצות לא להרוג אותנו. פשוט לא נפלתי מהכיסא. או מהספה יותר נכון. לא ליפול. 3.5 מתוך 5.
נגם אתן לזה 3.5. יש לנו כאן שסמיקס. חטיף בטעם חמאת בוטנים שוקולד. זה ממש קורנפלקס. אפשר לשים פה חלב. קריספי. זה כאילו ופל כזה שמצופה בשוקולד ובחמאת בוטנים. ביסקוויט קורנפלקס מבפנים. קיצר, זה לא חטיף, זה קורנפלקס. הייתי עכשיו טעם החלב ואוכלת. אתה מרגיש את החמאת בוטנים? אני מרגיש את הטעם, אבל אני לא מרגיש את החמאת בוטנים עצמה. אני כאילו מרגישה רק את השוקולד. 4 מתוך 5. ניתן 3.5. ואחרון חביב, שנסע לתל אביב. עוגיית סינבון רכה עם נגיעות קינמון ונטיפי גבינת שמנת. וואו, מושחת. פתיחת עוגיה. בוא נכניס את זה למיקרוגל. קצת נחמם, שיהיה יותר חמים וטעים. זהו. אוי, זה ממש רך. רך. כן, כי חיממנו. לחיים. לחיים. טעים. בהחלט סינבוני. לא יותר מדי, בקטנה. טוב, סינבון זה בעצם מה? מה הפעם עם קינמון? מרגישים את הקינמון בקטנה. בעיקר מרגישים את השוקולד חלב. ואת הבצק. הבצק סופר נימוך, רך, נמס בפה. כן. מזכיר לי את העוגיות שהכנתי בבלוג הקודם של העוגיות אמסטרדם. אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אתם חייבים להכין את זה. כן, רק שהעוגיות שלך יצאו טעים יותר. תודה, תמשיך. לא אהבתי על זה, את האמת. שלי יותר טעים. 3.5. וואלה, אני אדרג את זה 5. אשכרה. כן, אבל שלי זה 10 מתוך 5. ניקיטה יודע למי להתחנף. זהו, סיימנו. וואו, מתוק לי ממש. בואו נשתה מלא מים. גם. 6.5 hours later. השעה עכשיו 20:00. ניקיטוש משחק במחשב. איך קוראים למשחק? לא יודע את השם שלו, אבל זה מיוצרים של ריק ומורטי. מגניב. תהנה. תודה. אז החלטתי בצהריים לתת לעצמי קצת מנוחה. אז כמה שעות טובות פשוט השלמתי מלא סרטונים ביוטיוב שפספסתי. אז אני מוכנה, אני התארגנתי לצאת עם חברות, לשבת לאכול במסעדה. אבל לפני כן, בואו נעשה את השימי המפורסם שלנו. ושימי שימי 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 יו סוואנג סוואללה. איך זה תמיד נכנס לי לפה. זה הלוק שלי להיום, מאוד פשוט. כן, לא היה לי כוח להשקיע. ביוש. ביוש. נוטשת אותך. הוא כזה, יש, אני הולך עכשיו לשחק במחשב. באיזה שעה תלך לישון? לא יודע, 10 אולי. בטח כשאני אחזור הוא כבר ישן. רוצה לראות קצת. בר, את נראית מושלם. באמת? כן, כמו תמיד. גם בלי פילטרים. את לא צריכה פילטר, וגם את לא. אני לא שמה פילטרים. האמת שכן, את באמת לא שמה. מיכל, הייתה לה הזדמנות לצלם אותי עם עודם, והיא בחרה אחרי שאני אוכל לצלם אותי עכשיו בלי עודם. כי את יפה עם עודם ובלי עודם. לא נכון. איך אני איתך? זה לא נכון. כן, נכון, גם את יפה. אה? אין עלייך. גם אתה. ורמי לולה. שהעתיקה ממני, היא לקחה גם רול סגול. נכון. והנה, סיים סיים, תאומות, אוהבות את אותם הדברים. זה עם סלמונה. נכון, אני אוהבת נע. ומה את לקחת? אפוי. אפוי? מה אתם יותר אוהבים, סלמון נע או סלמון אפוי? אני שלא אוהב. נע לשלטון. הזמנתי גם מקי סלמון ופפסי, כי אין קולה. יאללה, בתאב, אופסי. ואז פוקוס, איפה, או, וואו. בר, תראי את הפוקוס. זה מטורף. ופוקוס עליי. מוקבנג. אז בזמן שאני טוחנת סושי, אני רוצה להזמין אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון אם עוד לא עשיתם את זה ואתם רוצים, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם וזה עוזר לי, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו סושי. אני מזמינה אתכם גם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, אני מעלה לשם תכנים אחרים, וזהו, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך, ביי יוש! אני אוכלת וחופרת. ימי, ימי, סתם לא. טוב, ביי באמת.